תגיד ברוך, נו, תגיד, תגיד, נו. ברוך. ברוך אתה. אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו. במצוותיו. וציוונו. להדליק נר חנוכה. להדליק נר. יאמן. רגע, עוד אחד. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. מלך העולם. שעשה ניסים. שעשה ניסים. לאבותינו. בימים ההם. בזמן הזה. ובזמן הזה. אמן. אמן. מה עוד? למה עושים? אין שאוקיי. איזה שלא מגיע. תפסיק.